היי, שלום לכם, בוקר טוב, מה שלומכם? מה נשמע? אני כל כך שמחה להיות פה. אני אפילו טיפה מתרגשת, וזה פשוט מדהים ומעניין איך אנחנו יכולים לקחת את הטכנולוגיה שמתקדמת בצעדי ענק, ופשוט לעשות את השימוש בשביל הצרכים שלנו. אז רגע לפני שאנחנו נכנסים לתוך העניינים ורגע לפני שאנחנו בתוך האקשן עצמו, אני מאוד מאוד אשמח אם אתם יכולים לתת לי סימן שאתם שומעים אותי, שאתם רואים אותי, שאתם, אם אתם שומעים אותי, תנו לי סימן, תעשו איזשהו לייק או איזשהו סימן קטן, שאני אדע שאתם כאן, שומעים אותי. אוקיי. אוקיי, אני רואה שאנשים כותבים לי בפרטי. אני מאוד אשמח אם על גבי הוידאו עצמו, אם תוכלו לסמן לי. אוקיי. אוקיי, אז אנחנו יוצאים לדרך. יש לי לצידי את המחשב כדי לוודא שבאמת אנחנו בתוך העניינים. אז למי שלא מכיר אותי או פחות יודע מי אני דפנה שקד. אני תכף אגיד כמה מילים על עצמי, אבל היום המטרה שלנו היא לעשות אירוע לייב, שבו אני מציגה לכם את הכלים ואת הטיפים המתקדמים ביותר והאיכותיים ביותר למציאת עבודה. זה התפקיד שלי היום, ואני מאוד שמחה להיות כאן איתכם. רגע לפני שאנחנו נכנסים לעניינים, אני הולכת לספר לכם מה אנחנו הולכים לעשות היום. אז קודם כל אנחנו מדברים על תהליך של מציאת עבודה, ויש כאן מגוון מאוד מאוד גדול של אנשים. יש מצד אחד אנשים שהם ממש בתחילת דרכם, ויש אנשים שהם כבר בשלב יותר מתקדם בקריירה שלהם. אז הנקודות האלה, התכנים האלה, הם נוגעים למגוון מאוד מאוד גדול של אנשים, מתוך הבנה שאנחנו צריכים להכיר וללמוד ולהבין את עולם העבודה. והדבר הכי מדהים, שאני הבנתי אותו ולוקח זמן להבין את הדברים האלה, אבל זה ברגע שהגיעה אליי ההבנה, אז זה ממש היה מאוד מאוד ברור לי שאנשים לא כל כך יודעים איך לחפש עבודה, ואנשים לא כל כך יודעים איך להציג את עצמם, אנשים לא יודעים איפה לחפש את המשרה הבאה שלהם, ובדיוק בשביל זה אני נמצאת כאן. אני אשמח מאוד למי שיצטרף אליי, לתת לי סימן שהוא שומע אותי, שהוא רואה אותי, זה מאוד יעזור לי. תעשו איזשהו סימן קטן, איזה סמיילי קטן או איזשהו סימן בתגובות, זה ייתן לי אישור שאתם אכן שומעים אותי. אוקיי. על מה אנחנו הולכים לדבר היום? קודם כל, בואו נבחן את הסיטואציה. אחלה, תודה רבה. מעולה, תודה על כל הסמיילים האלה. חמוד. אוקיי, על מה אנחנו הולכים לדבר היום? יש לנו את הסיטואציה שבקיץ המון פעמים אנחנו נמצאים באיזושהי תקופה של רגיעה, נכון? אנשים מאוד מאוד מכירים את זה. לחלקנו יש ילדים קטנים, צריך להתארגן איתם, יש קייטנות, צריך להעסיק אותם, למצוא להם כל מיני פעילויות, ואנחנו מאוד מאוד עסוקים ביום יום ובשוטף שלנו, ואנשים שנמצאים בתהליך של חיפוש עבודה, הרבה פעמים שמים את זה בצד. כלומר, אומרים, עכשיו קיץ, אנחנו לא כל כך יכולים, אין לנו את הזמן, אין לנו את הכוחות, במילא השוק מאוד מאוד איטי, אין באמת עבודות עכשיו. עכשיו, בדרך כלל, אם אנחנו מסתכלים על השנים האחרונות, אז הקיץ יולי-אוגוסט, וספטמבר, איך שמתחיל בית הספר, גם מתחילים החגים, אוקיי? אז חגים זה איזושהי תקופה של שקט, כן? תקופה של רגיעה, הדממה, ואז אנחנו נמצאים במצב שבעצם יולי, אוגוסט, ספטמבר,
לא קורה שום דבר וכולם מתחילים את חיפוש העבודה באוקטובר. העניין הוא שהשנה החגים יוצאים, אם שמתם לב, אני הסתכלתי בלוח השנה, אז החגים יוצאים רק באוקטובר. וזה אומר שאם אנחנו נמצאים עכשיו בסוף יולי, ויש לנו את אוגוסט, ספטמבר, אוקטובר, זאת אומרת שרק בנובמבר אנשים מתכוונים להתחיל לחפש עבודה. וזה ממש לא רעיון טוב. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים בכלל על עולם העבודה, ואני תכף אסביר מה בדיוק קורה במבנה עולם העבודה ואיך אתם יכולים לנחס את זה לצרכים שלכם, אז בעולם העבודה ובתור חברה בהרבה קבוצות של מגייסים, של אנשי משאבי אנוש, של מנהלים בכירים, אני רואה שם המון מצוקה. למעשה, הארגונים עצמם מחפשים עובדים. למה? כי פשוט יש כל הזמן תזוזות בעולם העבודה, יש אנשים שעוזבים, אנשים שמתקדמים, אנשים שעוברים לתפקידים אחרים, אנשים שמכל מיני סיבות עוברים ארגונים, עוזבים, צמצומים, יש שינויים ארגוניים, וכל התפיסה הזאת, כל מה שקורה, הארגונים הם יצורים דינמיים, נכון? הרי כמו שאנשים עוברים תפקידים, אז גם בארגונים עצמם יש מעברים. והארגונים, אם אני מסתכלת על המגייסים ועל האנשים שנמצאים שם בעמדה של מחפשים מועמדים, הם למעשה נמצאים במצוקה מאוד מאוד גדולה, ואתם אפילו יכולים לראות בדף שלי, אם תגללו למטה, אני שמתי שם צילום מסך של מגייסת, שהיא בעצם אומרת, שנייה, עולים לי פה, עולות לי הודעות ושיחות תוך כדי, אז גם המגייסים עצמם נמצאים במצוקה. למה הם נמצאים במצוקה? כי הם אומרים, אנחנו מחפשים מועמדים, ואנחנו לא מצליחים למצוא את המועמדים המתאימים. יש ציטוט בעמוד שלי שאומר, האם גם אתם נמצאים באותה סיטואציה? זה מגייסת אומרת, אני לא מצליחה למצוא עובדים. אז אנחנו נמצאים באיזושהי מערכת, כן, של עולם העבודה, שמצד אחד יש לנו מחפשי עבודה, שהם בעצם מחפשים איך להגיע לארגונים ואיך להגיע לתפקידים החדשים, ומצד שני יש לנו את הארגונים שהם מחפשים את העובדים המתאימים ולא מצליחים למצוא אותם. אז בתוך הוואקום הזה אנחנו נמצאים, ולמעשה זה אולי הגורם המרכזי שהוביל אותי למצב הזה, שאני בעצם רוצה לתת את הכלים לאנשים, כדי שהם ידעו איך להגיע לאותם תפקידים שראויים להם ושהם נכונים בשבילם, ואיך מצד שני לתת את העובדים המתאימים ואת המנהלים המתאימים ואת האנשים המומחים המתאימים, כדי שהם יוכלו להגיע לארגונים. בעצם זה win-win situation, כן? הרי יש לנו גם את הארגונים שמחפשים את העובדים המתאימים וגם את העובדים שמחפשים את הארגונים המתאימים, ומאיזושהי סיבה שאנחנו לא יודעים אותה, יש פער ביניהם. המטרה שלי היא בעצם לתת לכם את הכלים, איך להתגבר על הפער הזה, ואיך להגיע למקומות שהם הנכונים בשבילכם. איך להגיע לאותם מקומות שהם המקומות שאתם רוצים להגיע אליהם, והתפקידים שאתם ראויים אליהם. אוקיי. למי שכתב לי עכשיו איך להגיע לשידור, אז רק רגע אני אענה לאנשים. יש לנו שידור חי, כל מי שמעוניין יכול לראות את השידור החי. האנשים שרואים את השידור, תעשו לי איזשהו היי כדי לוודא שאתם רואים. אוקיי, יש לי שאלה אליכם. כמה מביניכם נמצאים עכשיו בתהליך של חיפוש עבודה? כלומר, כמה מביניכם, תענו לי באיזשהו לייק או וי, כמה מביניכם עכשיו ברגעים אלה מחפשים מקום עבודה חדש? אוקיי, אתם יכולים לענות לי או בתגובות. אוקיי, יש לנו פה 2 שמחפשים מקום עבודה חדש. זאת אומרת, כרגע אתם לא עובדים. אתם פול טיים בתהליך של חיפוש עבודה. אוקיי, 3, 4. אוקיי, זאת אומרת, יש לנו כאן לא מעט אנשים שהם בתהליך של חיפוש מקום עבודה חדש. אז 5, 6, אוקיי.
אוקיי, חיובי, יופי, תודה יאיר. אוקיי, ובעצם אתם מבינים שכשאנחנו מדברים על הסיטואציה הזאת של עולם העבודה, אנחנו בעצם נמצאים באיזושהי זירה, שמצד אחד יש לנו משרות ומצד שני יש מחפשי עבודה. עכשיו, איך אני הגעתי למסקנה הזאת שמדברת על זה שיש לנו מחפשי עבודה ויש לנו ארגונים, אבל אין לנו קשר ביניהם? למעשה, מה שאני עשיתי, ואני כאן קצת, אוקיי, אייל, תודה, אתה עובד, מחפש מקום עבודה חדש, תודה. אני רוצה קצת לספר לכם על הרקע שלי ואיך אני הגעתי לעסוק במה שאני עושה היום. למעשה, במשך המון שנים, אני כבר עם 20 שנות ניסיון, אז אם אנחנו נסתכל לאחורה, התחלתי בגיל 18 בצבא בתור מאבחנת מחקר, העברתי מרכזי הערכה לקצונה בכירה, למנהלים שהיו בדרגות רב סרן ורצו להתקדם לדרגת סגן אלוף, ובדרגות סגן אלוף שרצו להתקדם לאלוף משנה. ובאותה תקופה, למעשה, מאז גיל 18 ועד במשך שנים רבות, עסקתי במיון ובאבחון של מועמדים לעבודה ומועמדים לקידום. המון שנים הייתי בצד שמאמין שמרכזי הערכה ואבחון הם כלים מאוד טובים ושהם תורמים לבחירה הנכונה של האנשים. אני אגב מאמינה שיש כלים מעולים שהם הוכחו ככלים מתאימים גם לתהליך של מציאת העובדים המתאימים וגם לבחירה ומיון של מועמדים מתאימים לכל מיני תפקידים. אנחנו שימו לב שאנחנו מדברים על שורה מאוד גדולה של טווח מאוד גדול של ארגונים. יכולים להיות ארגונים עסקיים, ארגונים ציבוריים, ארגונים שהם מלכ"ר, עמותות. כלומר, יש לנו טווח מאוד גדול ואנחנו צריכים לבחור את האנשים שהם באמת האנשים המתאימים, שהם אלו שיוכלו לעשות את התפקיד בצורה הטובה ביותר, והם אלו שבאמת יביאו את הנכסים הטובים ביותר לארגון. עד כדי כך הייתי שקועה בתוך העולם של אבחון ומיון, שפיתחתי כלים חדשים וכלים שאגב עד היום משתמשים בהם במסגרת מרכזי הערכה ומכוני אבחון. עד היום משתמשים בכלים האלה בצורה מתמשכת ואפילו ברמה יומיומית. ועם הזמן המשכתי לדוקטורט. בעבודת הדוקטורט למעשה בחנתי שני פרמטרים מאוד חשובים. בדקתי, המטרה הייתה לבחון את מעברי הקריירה של אנשים, של מנהלים, ולראות איך הם מצליחים להגיע למקום עבודה חדש. עכשיו, מה שמעניין בעבודת המחקר זה שאני למעשה בדקתי פה שני פרמטרים. מצד אחד את העובדים או מחפשי העבודה שרוצים להגיע למקום עבודה חדש, ומהצד השני את הארגונים המגייסים. למעשה, כשהסתכלתי על הארגונים, בחנתי שם ראיינתי ושאלתי והעברתי שאלונים לאותם אנשים שנמצאים בעמדות של קבלת החלטות, שזה גם מנהלי ומנהלות משאבי אנוש, גם מנכ"לים, סמנכ"לים, ראשי מחלקות ואנשים בדרגות בחירות, ולמעשה שאלתי אותם, תפקידים בכירים, ולמעשה שאלתי אותם איך לדעתם, מהן הסיבות שגורמות להם לגייס אנשים חדשים. ומהצד השני שאלתי את העובדים, את מחפשי העבודה, מהן הסיבות שלדעתם יגרמו להם למצוא מקום עבודה חדש. הדבר המדהים הוא שיש פער עצום, פשוט עצום, כמעט ואין הלימה בכלל בין אותם אנשים שהם מחפשי עבודה ושהם טוענים, אוקיי, בהזדמנות תספרו לי איך עושים את זה שתוך כדי שידור לא ייכנסו שיחות. זה אני אשמח לשמוע. אתם איתי חזרה, נכון? אוקיי, יופי, מעולה. אז ככה, מה שקורה זה שכשאנשים מחפשים עבודה, הם מאמינים שהארגונים יגייסו אותם בגלל היכולות המקצועיות שלהם, אוקיי? אנשים מאמינים שמגייסים אותם, שלוקחים אותם לארגון בגלל היכולות המקצועיות שלהם, בגלל ההשכלה, בגלל הניסיון, בגלל הידע, בגלל המומחיות שלהם.
זאת הסיבה שאנשים מאמינים שמגייסים אותם, אוקיי? זה נשמע מאוד מאוד הגיוני, אוקיי? אנשים שנמצאים במקום עבודה, הם אומרים, אני עובד ואני תורם לארגון, אני מביא תוצאות לארגון, ולכן הארגון ירצה לגייס אותי. עכשיו, אני רוצה לספר לכם איזשהו סוד קטן של מה קורה מתוך ארגונים, בתור מי שנמצאת גם בתוך המסגרות הארגוניות. גם אם העובדים עובדים מעולה ומרוצים מהם, ובסך הכל הם בסדר, עדיין יש תהליכים שמתקיימים ברמה הארגונית, שהם תהליכים של שינויים ארגוניים. יש צמצומים ארגוניים, יש ארגונים שבאופן קבוע מצמצמים 5% מכוח האדם שלהם כל שנה ללא קשר לביצועים, אוקיי? יש ארגונים כאלה שפשוט בתפיסה שלהם מצמצמים את כוח האדם שלהם ומגייסים כוח אדם חדש. יש כל מיני סיבות שמובילות אותם לתפיסה הזאת. ואז מה שיוצא בסופו של דבר, שאותה מקצועיות, ואגב אני מאמינה מאוד מאוד בזה שתוצאות מדברות בעד עצמן, יחד עם זאת, כשבוחנים את מה שקורה ברמה של הארגונים, מגלים משהו מאוד מפתיע. וברגע ששאלתי את הארגונים, אוקיי, מה הסיבה? את מקבלי ההחלטות בארגונים, יש שם מנכ"לים, יש שם מנהלים בכירים, יש שם ראשי מחלקות, אנשים שהם בעולם התוכן המקצועי, שעל פניו אנחנו יכולים להניח שזאת הסיבה שהם מגייסים את העובדים, נכון? אז גיליתי תשובה שהיא שונה לחלוטין, ואני עוד מעט הולכת לדבר עליה. ולמעשה, ברגע שקיבלתי את התשובה הזאת מהארגונים, זה שינה לי את כל התפיסה ואת כל ההבנה לגבי עולם העבודה. למעשה, אני הגעתי למסקנה שכל צורת חיפוש העבודה של היום היא מוטעית מעיקרה. כל צורת חיפוש עבודה שאנחנו מורגלים אליה היא מוטעית מעיקרה, ולמעשה יש דרך אחרת לגמרי, תפיסה שונה לחלוטין של הארגונים, ומתוקף זה חייבים לשנות את צורת חיפוש העבודה, אוקיי? מתוקף זה שארגונים מגייסים על סמך state of mind שונה לחלוטין ממה שמחפשי העבודה מניחים שכך צריך לחפש עבודה, מתוקף זה צריך לבנות מודל חדש לחלוטין. ואת המודל הזה למעשה פיתחתי והוכחתי אותו בעבודת המחקר בדוקטורט שביצעתי באוניברסיטת תל אביב. התוצאות של המחקר הזה, ושבעצם התפיסה החדשה, המודל החדש, פורסמו בשורה של מקומות ובפרסומים מקצועיים וגם בכנסים, ובאחד הכנסים המובילים ביותר בתחום הניהול והמנהיגות, ושם גם זכו לתהודה מאוד מאוד גדולה, שהיא מתחילה בהפתעה, כן? כי התפיסה שלנו לגבי עולם העבודה היא מתחילה מתוך איזשהם הנחות מוצא. עכשיו, מה הם הנחות המוצא שאנחנו מדברים עליהן? אגב, יש לי שתי בקשות אליכן לפני שאני מגיעה להנחות המוצא, שתי בקשות אליכן. אחת, אם יש לכם שאלות או דברים שחשוב לכם לדעת אותם, אני מאוד מבקשת אם תוכלו לכתוב אותם תוך כדי השיחה שלנו בתגובות, ואני רואה את התגובות כאן מולי, אני אשתדל ככל יכולתי לענות על השאלות שלכם ולתת לכם כלים וטיפים ממוקדים לשאלות שיש לכם. ולמי שיצטרף אלינו לשידור, אז אני דפנה שקד, אנחנו בשידור שעוסק בתהליך של הכלים הטובים ביותר למצוא עבודה עוד הקיץ, כן? כי אנחנו לא רוצים לחכות עכשיו 3 חודשים, אוגוסט, ספטמבר, אוקטובר, אחרי החגים, לעבור את ההדממה ואז להתחיל לחפש עבודה. עכשיו זה הזמן לנהל את התהליך בצורה נכונה. אז אני מבקשת שאם יש לכם שאלות ספציפיות, תכתבו לי אותם כאן בתגובות. ודבר שני, אם יש מישהו שנמצא עכשיו בתהליך של חיפוש עבודה, ואתם רוצים לתת לו את הכלים ואת
את האמצעים כדי להגיע לחיפוש עבודה נכון, אז אתם מוזמנים לתייג אותו כדי שיבוא אלינו כאן לשידור החי. אוקיי, אז מה קורה עם אנשים שנמצאים בעולם העבודה? יש 3 מאפיינים שמייצגים אותם. קודם כל, אנשים שעובדים קשה ומסורים למקום העבודה שלהם. דבר שני, רוב האנשים ממוקדים בעבודה, נכון? אנשים ממוקדים בעשייה שלהם, והם מאמינים שהתוצאות מדברות בעד עצמם, ולכן הם ממוקדים כאן בעבודה. הדבר השלישי זה שהרבה אנשים לא מציגים את עצמם ולא אפילו נבוכים מלבוא ולהציג את הכישורים שלהם ואת היתרון היחסי שלהם, כי הם אומרים, הנה, יש לי את העבודה, היא תדבר בעד עצמה, ואני עכשיו פחות אהיה עסוק בלהציג את עצמי. ואז מה שקורה הרבה פעמים זה שבתהליכים של צמצומים ארגוניים, ולצערי הרב אנחנו עדים להמון המון תהליכים כאלה, ישראל, אתה שואל האם השידור יהיה מוקלט, אז כרגע השידור לא מוקלט, יכול להיות שהוא יהיה מוקלט בהמשך. אוקיי, ואז מה שקורה זה שבתהליכים של צמצומים ארגוניים, ואנחנו באמת עדים להמון תהליכים כאלה, ואנחנו רואים בחברות הגדולות שאנחנו מסתכלים מסביב, שפתאום ברגע אחד מחליטים לצמצם את כוח האדם, ואז יכול לנוע בין 5 אנשים ל10 אנשים, למאות אנשים, אפילו אלפים, שמוצאים את עצמם, מגיעים למקום עבודה, מחפשים מקום עבודה חדש. ואז מה שקרה זה בעצם שאני החלטתי לעשות 2 סקרים. הסקר הראשון היה להבין איך אנשים מחפשים עבודה, והדרכים הנורמטיביות או המקובלות של אנשים לחפש עבודה, ומהצד השני עשיתי סקר לאותם אנשים שהצליחו למצוא עבודה בקלות ובמהירות. מדובר באנשים שחלקם הגיעו לתפקידי ניהול בכירים, חלקם הגיעו לתפקידי מומחיות למיניהם, ושאלתי גם את אלה וגם את אלה, איך הם הגיעו למקום העבודה החדש שלהם, אוקיי? עכשיו, מה קורה עם רוב האנשים שהם בתהליך של חיפוש עבודה? קודם כל, הם שולחים המון קורות חיים. אני בטוחה שגם אתם נתקלתם בסיטואציה הזאת, שפשוט נכנסים לפורטלים לחיפוש עבודה, פשוט מתחילים כל דקה לשלוח קורות חיים, שוב, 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 שוב. וברגע ששולחים המון קורות חיים ולא מקבלים תשובות לגבי קורות החיים, מה קורה להערכה העצמית שלנו? היא מאוד מאוד יורדת. כי אנחנו אומרים לעצמנו, איך יכול להיות שאנחנו נמצאים בסיטואציה שבכלל אף אחד לא חוזר אלינו? איך אפשר להיות בסיטואציה כזאת שאנשים שולחים לפעמים 10 ומאות של קורות חיים ואף אחד לא חוזר אליהם? אז זה הדבר הראשון שאנשים עושים. הדבר השני שאנשים עושים זה שהם פשוט שולחים לכמעט כל תפקיד שאיכשהו יכול להתאים להם, כלומר מאוד מאוד לא מדייקים את התפקיד הנכון והספציפי שבו הם יכולים לתת תרומה מאוד משמעותית, אלא הם מתרחבים לתפקידים שהם יכולים בצורה כזאת או אחרת להתאים, אוקיי? כלומר, אם למשל אנחנו ניקח דוגמה מנהל תפעול, בסדר? אז אותו מנהל תפעול יכול ללכת למגוון מאוד גדול של תפקידים, החל ממנהל תפעול בארגונים תעשייתיים, מנהל תפעול בארגונים יותר ציבוריים, יכול ללכת לתפקיד של מנהל פרויקטים, יכול ללכת לתפקיד של אפילו תחומים של החזקה למיניהם, ויכול, אם יש לו איזשהו רקע יותר טכנולוגי, בכלל להגיד שהוא מחפש עכשיו תפקידים בתחום ה-IT, או בתחומים טכנולוגיים יותר, תחומים ממוחשבים יותר, אוקיי? זאת אומרת, יכול להיות כאן טווח מאוד גדול. אם אנחנו מסתכלים למשל על מנהלת מוצר, אז היא יכולה להגיד, אני יכולה להיות מנהלת מוצר בהייטק, יכולה להיות מנהלת מוצר
בארגונים ציבוריים, יכולה להיות מנהלת פרויקטים, יכולה להיות מנהלת של קו מוצרים, אוקיי? זאת אומרת, יש לנו כאן טווח מאוד מאוד גדול בין עולם ההייטק, לביוטכנולוגי, לתעשיות כבדות, כן? אפשר בעצם להתפרס להמון תחומים, וזה מה שרוב האנשים עושים, כי הם אומרים, ברגע שאני מרחיב מאוד את הסקופ שלי, ברגע שאני מרחיב מאוד את התחומים והארגונים שמתאימים לי, אז קרוב לוודאי שהסיכוי מאוד מאוד יגדל למצוא עבודה, נכון? זה נשמע מאוד הגיוני. זו טעות מאוד גדולה ואני תכף אדבר עליה. והדבר השלישי שאנשים עושים זה שהם מעבירים מחפשים עבודה דרך חברים, אוקיי? מה שנקרא שימוש בנטוורקינג. ששימוש בנטוורקינג הוא דבר מאוד מאוד חשוב, ואפילו קריטי, הייתי אומרת, אני מאמינה מאוד מאוד גדולה בעולם של הנטוורקינג, והעניין הוא שאנשים הרבה פעמים עושים שימוש לא נכון בנטוורקינג. כי אין דבר יותר מתסכל מאשר לפנות לחברים ולבקש מהם, להסביר להם שנמצאים בתהליך של חיפוש עבודה, ולבקש מהם עזרה, ולהיות במצב שלמעשה הצד השני אין לו את הכלים, או אין לו את האמצעים כדי לעזור בחיפוש העבודה, ואז זה מה שנקרא תפוח אדמה לוהט, אוקיי? מעבירים אותו מיד ליד, כמו בל"ג בעומר, כן, יש לנו תפוח אדמה לוהט, שאף אחד לא רוצה להחזיק אותו, אז תחשבו על הסיטואציה שחבר שלכם שולח אליכם קורות חיים שלו, אתם מאוד מאוד רוצים לעזור לו, אבל אין לכם את הכלים כדי לעזור לו, ולכן כתוצאה מכך, כולם נמצאים בסיטואציה מאוד מאוד לא נעימה, אוקיי? אז זה בדיוק נקרא לעשות נטוורקינג בצורה לא נכונה. ועכשיו אני הולכת לדבר על מה בעצם הארגונים, מהן הסיבות שהארגונים מגייסים בעטיין את העובדים החדשים. זו נקודה מאוד מאוד חשובה, שהיא בעצם התכלית והמרכז של התפיסה של כל תהליך חיפוש העבודה בעולם העבודה החדש, והיא למעשה, זה איזשהו אסימון שצריך, שהוא עומד ליפול לכם, הוא למעשה מדבר על התפיסה שמובילה את הארגונים, ומה הסיבות שבגללם ארגונים מגייסים, אוקיי? אנחנו אמרנו שעובדים, מחפשי עבודה, מאמינים שארגונים יגייסו אותם בגלל המומחיות שלהם, בגלל הידע, בגלל הניסיון, ולמעשה כשאנחנו מסתכלים על הארגונים עצמם, אנחנו מגלים שברגע שיש תיאור משרה, כן? אנחנו מסתכלים על תיאור המשרה, אז כל מי, או בוא נאמר, חלק נכבד מאוד ממי שהגיש מועמדות לאותה משרה, זה אנשים שהם מתאימים בצורה כזאת או אחרת לאותה משרה. בוודאי מתאימים לדרישות החובה של המשרה. כלומר, אם יש לנו, למשל, אני יכולה לספר לכם על אחת הפעמים שאני פרסמתי משרה במסגרת עבודתי, פרסמתי את המשרה בשעה 4 אחר הצהריים, 3:58, אני ממש זוכרת את זה, אוקיי? פרסמתי את המשרה אחר הצהריים, המשכתי בעבודתי, הלכתי, חזרתי למחרת בבוקר, 7 בבוקר, אני מגיעה, אני פותחת את תיבת האינבוקס שלי וחשכו עיניי, פשוט חשכו עיניי. היו שם מאות של מיילים עם קורות חיים. אוקיי? מאות של מיילים. הסיכוי של בן אדם לעבור על אותם מאות מיילים שהגיעו, זה פשוט, זה ימי עבודה, זה אפילו לא יום או כמה שעות, זה ימי עבודה לעבור על כל אותם מאות מיילים. עכשיו, אתם חייבים להבין שיש משרות שיש עליהן ביקוש עצום, כלומר יש אנשים שהם יש משרות ששולחים לשם מאות ואלפים של אנשים. אנחנו מסתכלים בלינקדאין ואנחנו רואים את המשרות שעולות שם, שארגונים מפרסמים, יכולים לראות את כמות האנשים, רשום למעלה במשרה עצמה, את כמות האנשים שהגישו מועמדות לאותן משרות, ואנחנו יכולים לראות שלפעמים זה מגיע למאות גדולות של אנשים. אז
ואז נוצרה סיטואציה, כי עדיין יש לי משרה שאני רוצה לאייש אותה, ואני רוצה למצוא את הבן אדם המתאים ביותר, וזאת סיטואציה שארגונים נמצאים בה. והתחלתי לברר איך אני יכולה למצוא את המועמד או המועמדת המתאימים ביותר לבצע את התפקיד, ומי האנשים שאנחנו בדרך כלל פונים אליהם כדי למצוא את התשובה המתאימה. בואו ניקח למשל דוגמה אחרת. אם אני מחפשת עכשיו נגר שיעשה לי איזושהי עבודה בבית, או אם אנחנו מחפשים אינסטלטור, או ספר, מעצב שיער, למי אנחנו פונים? אנחנו בדרך כלל שואלים את החברים שלנו, אוקיי? אחת התוכניות שצוברות תאוצה בצורה הגדולה ביותר והמשמעותית ביותר, זה תוכניות של חבר מביא חבר. עכשיו, על מה מסתמך הקונספט של חבר מביא חבר? יש איזשהו מודל שנקרא know, like, trust, אוקיי? שם המודל הוא know, like, trust. לדעת, להכיר, לחבב ו-trust, לתת אמון. אוקיי? זה מודל שהוא לקוח מהעולם של השיווק, ויכול להתאים למגוון מאוד גדול של עולמות, ואני רוצה רגע להשליך אותו על התהליך של חיפוש עבודה. כשאנחנו מדברים על know, like, trust, זה בדיוק הבחירה של הנגר שעכשיו יבנה לנו את השולחן, כן? יש המון נגרים, נכון? שכולם בעלי מומחיות גבוהה בבניית שולחן, כן? זאת אומרת, לכולם יש את הידע הזה, פחות או יותר, ואני יכולה עכשיו ללכת ל10, 20, 30 נגרים, להכיר אותם, לדעת מי הם, לראות את העבודות שלהם, אבל זה עדיין לא יוביל אותי לאיזושהי הקלה בתהליך הבחירה בנגר המתאים, אוקיי? מה נמצא בשלב הלייק? בשלב הלייק נמצא ההמלצות שאני מקבלת על אותו בן אדם, וההמלצות יכולות להגיע מכמה מישורים. וכאן באמת אני מגיעה לדרכים הטובות ביותר לחפש עבודה, אוקיי? ההמלצות על מועמד מתאים יכולות להגיע מכמה מסגרות. קודם כל, יש לנו את האנשים שעובדים בתוך הארגונים. אני לא יודעת אם אתם מכירים את זה או לא מכירים את זה, בתוך כל ארגון יש לנו את מערכת החיפוש הפנימית, שהיא נקראת חבר מביא חבר, משרות מפורסמות בתוך הארגון עצמו, אוקיי? ומיועדות קודם כל לאנשים שבתוך הארגון ורוצים לעבור תפקידים, ולאחר מכן, ברגע שאין או לא מוצאים או ממשיכים לחפש מועמדים מתאימים, עוברים לחברים של החברים, אוקיי? זה נקרא תוכנית חבר מביא חבר. הדרך הכי טובה להגיע לארגון, ואם אנחנו מסתכלים היום על הגיוסים לארגונים, אז יש ארגונים בעיקר בעולם ההייטק, ששם 70% מהגיוסים החדשים הם תחת תוכנית של חבר מביא חבר. כלומר, 7 מתוך 10 מגויסים חדשים מגיעים דרך התוכנית הזאת. אוקיי? זה המון, והמספרים האלה רק הולכים וגדלים. ולמה הם הולכים וגדלים? בגלל אותה נקודה שנקראת ה-trust, אוקיי? בוא נניח שלאותה משרה שאני הגשתי אליה, שאני פרסמתי, כמו שסיפרתי לפני כן שפרסמתי את אותה משרה, הגישו מאות של אנשים מועמדות, ואני קיבלתי 5 קורות חיים מהאנשים, תודה על הלייקים, קיבלתי 5 קורות חיים מהאנשים שהם הגיעו אליי דרך הארגון. ארגון שיש שם 100 אנשים, וכל אחד מהם שלח אליי בן אדם אחד, אז הגיעו אליי כמות מכובדת של קורות חיים. איך אני אסתכל על קורות החיים האלה? אלה קורות חיים שאני אבחן אותם לעומק. למה אני אבחן אותם לעומק? מכיוון שהם הגיעו אליי דרך אנשים שאני סומכת עליהם, אוקיי? ואם אני אקבל קורות חיים בתור מישהו מנקודת המבט הארגונית, אני אקבל קורות חיים של מישהו שבא ואומר לי, תשמעי, הוא בן אדם איכותי,
אולי הוא לא יודע בדיוק את התוכנה שאת רוצה שיעבדו עליה, אבל הוא בן אדם מאוד מאוד איכותי, הוא לומד מאוד מהר, היא מומחית בעולם התוכן הזה, היא מישהו שמסוגלת לעשות את העבודה בצורה מעולה, ולכן כדאי לקחת אותה, כי היא תלמד מאוד מהר, אוקיי? אז דרך אותם מסגרות של חבר מביא חבר, בעצם השיטה, אפשר לומר, האיכותית ביותר להגיע למקומות עבודה חדשים ולאמון של המעסיקים. יש לנו כמה שלבים שאנחנו רוצים לעבור, כן? אנחנו מתחילים בזה שמעבירים את קורות החיים, וקורות החיים צריכים להיות מעולים, אבל השלב הבא והמרכזי זה להגיע לרעיון העבודה, אוקיי? מי שמגיע לרעיון עבודה עם איזשהו גב של ממליצים שהם באים ואומרים, הנה, אתם, זה באמת מועמד מעולה וכדאי לכם לבוא ולבחון אותו, אז זה כבר נותן לכם איזשהו גב, כבר נותן לכם את הבנפיט הראשוני לכרטיס הכניסה לתוך הארגון. עכשיו, מי, את שואלת אם אין לי קישור לחברות כאלה. אוקיי, מה שאני מבינה מה שאת כותבת לי, ותקני אותי אם אני טועה, זה שאת אומרת, יש מאות ואלפים של חברות בשוק, ובעולם העבודה, ואני רוצה להגיע ל5-10 חברות שמחפשות עכשיו מישהו כמוני. אז איך אני יכולה להגיע לאותן חברות אם אני לא מכירה אותן, אוקיי? וכאן אני רוצה לדבר על התהליך של למעשה מה השלבים שבן אדם צריך לעשות ברגע שהוא מחפש עבודה. את מובילה אותי בדיוק לנקודה שאני רציתי לדבר עליה, של מה התהליך שאני חייבת לעשות כדי להגיע למקום עבודה חדש. אוקיי, תודה. שהבנתי אותך. הבנו אחת את השנייה. אוקיי, אז בשלב הראשון אנחנו חייבים להגדיר מה התפקיד שמחפשים, אוקיי? מי למשל את יכולה להגיד, אני מחפשת תפקיד של מנהלת מוצר, או את יכולה להגיד, אני מחפשת תפקיד של מנהלת מחירות, בסדר? וברגע שהגדרת את התפקיד הזה של מנהלת מחירות, אגב, אם את רוצה, את יכולה לכתוב איזה תפקיד את מחפשת, ואנחנו נעשה את זה אונליין. את יכולה להגיד, אני מחפשת תפקיד של מנהלת מחירות, למשל. ובואו נגדיר את זה קצת יותר לעומק. אם את מחפשת תפקיד של מנהלת מחירות, באיזה סוג של ארגונים את מחפשת, אוקיי? יש לנו כאן ארגונים יצרניים, יש לנו מנהלת מדיה דיגיטלית, אוקיי. אז תכף אני אסיים את או מנהלת מרקום, אוקיי. אז תכף אנחנו נגיע גם לדוגמה שלך. בוא נאמר שמנהלת המחירות שלנו מחפשת, מנהלת המחירות מחפשת תפקיד חדש בארגונים שדומים לארגונים שהייתה בהם עד עכשיו. שזה ארגונים שמוכרים מוצרים, בסדר? בעיקר ארגוני תעשייה, מוכרים מוצרים. כך לדוגמה, את השולחנות שלקחנו לפני כן, כן, ארגונים שמוכרים מוצרים ברי קיימא. וכבר מראש היא אומרת, טוב, אני אומנם מנהלת מחירות שיכולה למכור כל דבר, או בדוגמה שלך, מיה, את אומרת, את מנהלת מדיה דיגיטלית או מנהלת מרקום, ואת יכולה בעצם להיות בכל הארגונים, למעשה את יכולה לעבוד בכל שורה של ארגונים, ובכל זאת, אם אנחנו נמקד את זה ונראה מה הארגונים שיותר מתאימים לך, אנחנו נגיד, הנה, ארגונים שבהם יש לך ניסיון מקצועי יותר מתאימים, כי את מכירה, את יודעת לחוש את הארגונים האלה, וארגונים שהם פחות או יותר נושקים לעולם התוכן שלך, יותר קל לך להגיע אליהם. עכשיו, מתוך זה את יכולה להגיד, טוב, יש לי את הארגונים שהם היו לקוחות שלי, ארגונים שהם היו בחברות הקודמות שעבדתי בהם, יש ארגונים שנתנו לי שירותים, יש ארגונים שסימנתי אותם בתור ארגונים שאני הייתי מאוד מאוד רוצה לעבוד בהם,
ויש ענף תעשייה מסוים שאני אומרת, הוא באמת מאוד מושך אותי ומאוד קורץ לי, ואני חושבת שאני יכולה לתת שם ערך מוסף, אוקיי? אם אנחנו מוסיפים לזה את החתכים של האזורים הגיאוגרפיים, אז אנחנו יכולים להגיד שזה נכון שאנחנו מחדרה עד גדרה, אבל בכל זאת, בן אדם לרוב חותך גם את התעשיות וגם את המקומות הגיאוגרפיים שבהם הוא היה רוצה לעבוד, אוקיי? אז אנחנו עושים את החתכים האלה ומגיעים לאזורים מסוימים ולארגונים מסוימים שהיינו רוצים להגיע אליהם. ואז מה קורה? השלב המרכזי ואולי המשמעותי ביותר זה למצוא את הנטוורק, את האדם, את הגורם שיכול לחבר אותי למישהו בארגון, אוקיי? זה יכול להיות מישהו שעובד באותו ארגון, זה יכול להיות מישהו שמכיר מישהו שעובד באותו ארגון, זה יכול להיות מישהו שבחברה שנותנת שירותים לאותם ארגונים, אוקיי? once סימנו את החברות וסימנו את התפקידים והגדרנו את הערך המוסף שאנחנו מביאים לאותו ארגון, אז בינגו, יש לנו קלף מנצח ביד. כי אם אנחנו שוב חוזרים למה שדיברתי לפני כן, של ה-know, like, trust, ושל מי הבן אדם שבסופו של דבר אני אגייס לתפקיד שאני אוכל להגיד, וואו, זה בן אדם שאני סומכת עליו, אוקיי? זה מישהו שעבר את המסגרת של ה-know, like, trust. אני קיבלתי את קורות החיים שלו, אני קיבלתי עליו המלצות, ואני ראיינתי אותו, ראיתי מי הבן אדם, דיברתי איתו. אגב, היום כבר לא כל כך מדברים על רעיונות, אלא מדברים על עולם תוכן אחר שנקרא שיחה. אנחנו נמצאים, תודה על הלייק, אנחנו נמצאים בשיחה, בסדר? לא קוראים לזה כבר כל כך רעיון, קוראים לזה יותר שיחה, שאנחנו לומדים להכיר אחד את השני, בסדר? שיחה שהיא רעיון לכל דבר, אגב, זה יכול להתנהל בשיחת טלפון, זה יכול להתנהל בבית קפה, זה יכול להתנהל בארגון עצמו, גם אם קוראים לזה שיחה זה עדיין רעיון, אוקיי? והמטרה שלו זה להגיע לשלב של ה-trust, שלב שאני נותנת אמון בבן אדם. אגב, בגלל פניות מאוד מאוד גדולות של אנשים שביקשו ממני שאני בעצם אצבור את כל הכלים האלה ואתן אותם לאנשים אונליין, אז בחודש הקרוב אני עומדת לפתוח קורס שאני ממש בונה בימים אלה את התכנים שלו, שהקורס הזה הוא בעצם איך למצוא עבודה ב8 צעדים. הוא מדבר כל שיעור, אני תכף אספר על זה בקצרה, ואני רוצה לסגור את הנושא. כל שיעור מדבר על נושא אחר שקשור לעולם של חיפוש עבודה. אוקיי. וברגע שאנחנו הגענו דרך איזשהו מכר, או דרך מישהו שהצליח לחבר אותנו לאותה מסגרת, כבר הדרך נעשתה הרבה יותר קלה. אני רוצה לתת כאן דוגמה, הנה, מאיה דיברת על מנהלת מדיה דיגיטלית או מנהלת מרקו, שזה תפקיד שאת מחפשת. ואני רוצה לתת כאן את הדוגמה שבעצם את נמצאת בשוק מאוד מאוד תחרותי, כן? יש לנו המון מנהלי מרקום ומנהלי מדיה דיגיטלית, ומנגד אנחנו רואים גם המון משרות של מנהלי מרקום ומנהלי מדיה דיגיטלית. אם אנחנו ניכנס לפורטלים או ניכנס לחיפוש בעיתון, אנחנו נראה, אתם יודעים, מה שהיה פעם העיתון, היום נמצא באינטרנט, בפורטלים. אז כן, אנחנו רואים שיש ביקוש מאוד גדול למנהלי מרקום ולמנהלי מדיה דיגיטלית. אז איך אנחנו מגיעים לאותו מקום? כן, אני רוצה לתת לכם עכשיו שורה של טיפים מאוד מאוד פשוטים. קודם כל, דבר ראשון, אתם סימנתם לעצמכם את הארגונים שאתם רוצים להגיע אליהם, פחות או יותר. סימנתם לעצמכם את התפקידים שאתם רוצים להגיע אליהם. הגדרתם את הערך המוסף שיש לכם לתרומה לתפקיד, אוקיי? עכשיו אתם מתחילים את החיפוש שלכם. פניתם לחברים ולמכרים, ואמרתם להם, תראו, אנחנו עכשיו נמצאים בתהליך של חיפוש מקום עבודה חדש, בין אם זה מוצהר או לא מוצהר, בין אם זה גלוי או לא גלוי. אם אתם עדיין נמצאים במקום עבודה, או אם אתם עכשיו נמצאים בחיפוש עבודה אקטיבי.
ואתם שואלים אותם דבר כזה, אתם אומרים להם בצורה מאוד מאוד פשוטה. אנחנו מחפשים תפקיד של מנהל מרקום, מנהל מדיה דיגיטלית. איפה לדעתך כדאי לי לחפש? לאיזה ארגונים לדעתך כדאי לי לפנות? ויש כאן הבדל עצום, עצום, עצום ומאוד גדול בין זה שאני פונה אלייך מי, ואני אומרת לך, מי, אני מחפשת עבודה חדשה, הנה קורות החיים שלי, בבקשה, תעזרי לי למצוא מקום עבודה חדש. ואת כזה, מאיפה אני אעזור לך? אני לא יודעת מאיפה להתחיל, אני לא מכירה ארגונים, אני לא מכירה מקומות, אני יכולה לחשוב אולי על בן אדם או שניים, אבל אני לא ממש יודעת אין לי את הכלים לבוא ולהתאים אותך לאותם, להעביר את קורות החיים שלך לאותם מקומות, ואז זה מוביל לוואקום מאוד גדול, שזה אותו תפוח אדמה לוהט שדיברנו עליו לפני כן, אוקיי? מנגד, אם אני באה ואני אומרת לך, מי, תראי, אני יודעת לעשות א', ב', ג', אני עבדתי בארגונים האלה והאלה, ואלה התוצאות שהגעתי אליהם, ובמיוחד אם את מדברת על תוצאות מדידות, אוקיי? ברגע שאת מציגה את התוצאות שלך, את שואלת את הבן אדם, שהוא יכול להיות חבר שלך, מכר שלך, עובד בארגון מסוים, או מקושר לארגונים מסוימים. זאת אומרת, איפה לדעתך כדאי לי להשתלב? איזה ארגון לדעתך יעריך את הכלים שיש לי, יעריך את הניסיון והידע שיש לי. ואז קורה דבר מאוד מאוד מיוחד. מה שקורה זה שבעצם אני פונה אלייך לעשות תהליך של חשיבה משותפת. לכל אחד מכם, אני פונה לתהליך של חשיבה משותפת. תחשבו אם אתם פונים עכשיו לחברים שלכם, מכרים שלכם, זה סוג של חשיבה משותפת. לא מצב של עכשיו תמצאו לי עבודה, אלא יש פה איזשהו קר לחשיבה משותפת. ברגע שיש את החשיבה המשותפת, אז הם הופכים בעצם לשותפים שלכם. הם לא בורחים מכם, אלא הם רוצים לעזור לכם. הרי בסופו של דבר אנחנו מאוד נשמח לעזור לחברים שלנו להגיע למקום עבודה חדש, ואני בטוחה שהחברים שלכם רוצים לעזור לכם להגיע למקום עבודה חדש. אתם חייבים להשתמש בכלים שבאמת יש להם כדי לעזור לכם. והכלים האלה זה כלי החשיבה. וברגע שאני פונה לכל אחד מכם ואני אומרת, איפה לדעתכם כדאי לי להשתלב? או מי לדעתכם יכול להרוויח מהכישורים שיש לי, אז מתחיל תהליך של חשיבה. ואז, זאת השאלה שאת שאלת אותי לפני כן, אני רוצה לגלול, את אומרת, אם אין לי קישור לחברות כאלה. ברגע שאת מפעילה, ברגע שאנחנו מפעילים את האנשים שיחשבו יחד איתנו, אוקיי? אז אותם אנשים אומרים, וואו, יכול להיות שבחברה הזאת וזאת, באמת יש תפקידים מתאימים. יכול להיות, שמעתי שבחברה ההיא וההיא מחפשים, או אני יכול לשאול חבר שלי. ואז אנחנו בעצם מגדילים מאוד את מסגרת האנשים שיכולה לעזור לנו, ומגדילים את החשיבה המשותפת, זאת אומרת מישהו לרוץ איתו, אוקיי? זה אנשים שהופכים להיות צוות, חברים בצוות החשיבה המשותפת שלנו, אוקיי? אנשים שביחד איתנו חושבים על התפקידים שיכולים להתאים לנו, על הארגונים שיכולים להתאים לנו, ועל הדרך שכדאי לנו להגיע לאותם ארגונים, אוקיי? שזה דבר ממש ממש קריטי. ובואו נאמר מי וישראל, מה כתבת לי ישראל? שהתוכנית הזאת שימוש לרעה, היות ואצלנו ביקשו מהעובדים לפרסם בפייסבוק ולהביא כמה שיותר קורות חיים כדי לזכות בפרס כתמריץ. אוקיי, ארגונים יכולים לקחת את זה לכל מיני מקומות ישראל. יש כל מיני שיטות של שיווק בארגונים לתוכנית חבר מביא חבר. יכול להיות שהשיטה הספציפית הזאת שהושגה אצלכם כדי באמת להשיג תמריץ היא פחות מתאימה לך או פחות מתאימה לאנשים, אבל אני כן מאוד מאוד מאמינה שדרך תוכנית חבר מביא חבר, ועכשיו נשים רגע בצד את אופן השיווק שלה מנקודת המבט הארגונית, כן מאמינה שהתוכנית הזאת היא מאוד מוצלחת והיא עזרה להמון אנשים להגיע למקום עבודה חדש ולהמון ארגונים לגייס עובדים. כי אם אני אחזור רגע לתחילת השיחה שלי ישראל, מה שאני הצגתי בעצם זה שיש לנו זירה שבה נמצאים גם מחפשי העבודה וגם ארגונים שמחפשים עובדים. עיין ערך באמת ציטוט ששמתי בעמוד שלי של
מגייסת שהיא אומרת, אני לא מצליחה למצוא עובדים, אני לא מצליחה להגיע, יש לי כל כך הרבה משרות שאני רוצה לאייש עכשיו, אני לא מצליחה למצוא אליהם עובדים, ובעצם זה מאוד עוזר לתהליך הזה של החיבור, של המאצ'ינג בין מחפשי העבודה לבין העובדים, להגיע למקום העבודה החדש. אוקיי, עכשיו, אז יכול להיות שזה נעשה בכל מיני דרכים שפחות רלוונטיות עבורכם, אבל עדיין זה משהו מאוד נכון ומאוד עוזר בתהליך של חיפוש עבודה, במיוחד בזמן הזה שאנחנו אומרים, זה חודש אוגוסט ויוצאים להדממה ויוצאים לחופש, ואז תחילת לימודים, ואז מגיעים החגים וכו' וכו' וכו'. זאת בדיוק התקופה לשנס מותניים ולהגיע כמה שיותר מהר למידע אודות משרות חדשות. אוקיי. עכשיו, כשאנחנו דיברנו על התהליך של ה-Know, Like, Trust, אמרתי שהחלק האחרון של ה-Trust זה החלק שבו למעשה אותו מחפש עבודה מגיע לארגון. וברגע שהוא מגיע לארגון, לראיון עבודה או לשיחה משותפת עם המנהל המקצועי או עם מנהל משאבי האנוש, למעשה סוג של הצגה עצמית, אוקיי? צריך לתת את הכלים ואת השיווק העצמי הטוב ביותר שניתן לתת, אוקיי? הדרך לעשות את זה היא בעזרת שני כלים משמעותיים. אחד מהם הוא להבין מה הארגון מחפש, אוקיי? להבין מה הארגון מחפש, מה הארגון צריך, איזה סוג של אנשים הוא צריך, איזה סוג של מומחיות הוא צריך, מה האופי של האנשים, מה ה-DNA של הארגון, איך אנחנו יכולים להתאים לאותם צרכים של הארגונים. והדבר השני זה לבוא ולהגיד, הנה, אלה הכלים שיש לי בתור מחפש עבודה, כדי לתת מענה לצרכים של הארגון. ואני דיברתי לפני כן על ה-win-win situation, אני אמרתי שמצד אחד יש לנו את הצורך הארגוני, הוא מחפש עובדים שיכולים להתאים למשבצת ההיא שהוא צריך עכשיו לגייס אליה. מהצד השני, יש לנו את מחפשי העבודה, שיש להם סט של כלים ויכולות ומיומנויות והתמחות ואהבות ומשהו שהם מתלהבים ממנו, שהם רוצים להציג אותו לארגון. עכשיו, אגב, התלהבות זה דבר מאוד מאוד חשוב, ותמיד כשאתם מגיעים למפגש עם ארגונים, כדאי מאוד מאוד לגלות את ההתלהבות הזאת מהעשייה שלכם, ממה שאתם אוהבים לעשות, מסוג העבודה שלכם, אוקיי? המפגש הזה עם הארגון הוא בעצם מה שסוגר את ההבנה לגבי, סוגר למעשה את התהליך של ה-Know, Like, Trust. בעצם מייצר את האמון של הארגון בכם. אוקיי? ככל שהאמון הזה גבוה יותר וככל שהם בעצם מהנהנים בראש במסגרת השיחה שלכם ואומרים, כן, הנה, הבן אדם הזה באמת מתאים לתפקיד שהיינו רוצים להציג אותו, אז שהיינו רוצים לאייש אותו, אז באמת שם נעשה את ההתאמה הגדולה ביותר, ואז כל התהליך נהיה מאוד מאוד מהיר, החל מהרעיונות, המשך בשורת הרעיונות, המשך בכל תהליך האבחון והמיון, וכלה בסגירת חוזה ותחילת עבודה. אני שוב מזכירה שהארגונים נמצאים באותה מצוקה כמו שנמצאים מחפשי העבודה, אוקיי? ארגונים נמצאים במחשבה שאנחנו נמצאים עכשיו בסוף יולי, יש לנו את אוגוסט, ספטמבר, אוקטובר, ואם יגיע מועמד, יגיע מישהו שהתחיל לעבוד רק בנובמבר, אז יש לנו למעשה 3 חודשים שמישהו אחר יצטרך לעשות את העבודה הזאת, אוקיי? זה ממש ממש לא טריוויאלי, וגם הארגונים רוצים לגייס אליהם מועמדים. ואם אנחנו נסתכל על הסקרים שמדברים על כמות האנשים שגויסו במהלך החודשים האלה, בחודשי הקיץ, אז זה רחוק מלהיות 0, אוקיי? ארגונים מגייסים בתקופה הזאת, ולמה הם עושים את זה? בגלל שהם מאמינים שמישהו צריך לעשות את העבודה, והם מאמינים שאי אפשר לחכות את 3 חודשים האלה. אי אפשר להמשיך ולמשוך את זה. אני רוצה להגיד כמה מילים לגבי סט הכלים של חיפוש עבודה. אנחנו חייבים להבין את עקרונות הגיוס החדשים.
זה כבר לא, המשרות לא נמצאות במקומות שאנחנו רגילים לחפש אותם. הן לא נמצאות אם פעם זה היה בעיתונים, אם פעם זה היה במודעות שהיינו פותחים את העיתון והיינו רואים אותה, ואחר כך זה יתקדם לפורטלים של חיפוש העבודה, ואחר כך זה יתקדם לכל מיני אתרים של הצעות עבודה או חברות למיניהם. אז נכון שיש שם משרות. יחד עם זאת, אם אנחנו נסתכל סטטיסטית על הסיכוי למצוא משרה, אנשים מוצאים את המשרות שלהם בדרכים אחרות, אוקיי? שדרך המרכזית היא חבר מביא חבר. אז המשרות הן לא נמצאות במקומות שאנחנו חושבים שהן נמצאות, אוקיי? ואני התחלתי את השיחה שלי בכך שאמרתי שאנשים בדרך כלל שולחים עשרות ומאות של קורות חיים ולא מקבלים תגובות, ואני רוצה שאתם תהיו בסיטואציה שאתם שולחים מעט קורות חיים ומתקבלים באחוזים מאוד מאוד גבוהים, אוקיי? ברגע ששולחים למקום המדויק, אז שולחים מעט קורות חיים ומגיעים להרבה רעיונות, אוקיי? סטטיסטית, מגיעים להרבה רעיונות. ובעצם המטרה שלנו זה להיכנס לראש של המעסיק ולהבין מה הוא מחפש. אלה הם העקרונות של צורת חיפוש העבודה החדשה. להבין איך אנחנו יכולים להשקיע מעט זמן ולהגיע להרבה משרות, ולא להשקיע הרבה זמן בחיפוש תפל שהוא לא מוביל אותנו למשרות הנכונות. ואנחנו מתקדמים בשלב נוסף, במה הם בעצם המרכיבים של תהליך חיפוש עבודה, אנחנו רואים שחייבים להיות קורות חיים מעולים. עכשיו, אני לא הולכת לדבר היום על איך כותבים קורות חיים ומה הם הכלים הנכונים לכתוב קורות חיים. אני כן מדברת על זה בקורס שעומד להיפתח בקרוב והולך להיות אונליין בצורה של וובינרים, חיים שבהם יהיו גם תגובות כמו שאתם מגיבים עכשיו, ואני תכף אעבור על התגובות. בקורס עצמו, שהקורס נקרא איך להגיע לעבודה חדשה ב8 שיעורים, אז אחד השיעורים מוקדש לקורות חיים, איך לכתוב קורות חיים שיווקיים, שהם הקורות חיים הנכונים ביותר שיכולים למשוך את המגייס אליכם ובעצם למשוך אותו. שיעור נוסף מוקדש לנושא של הלינקדאין. אני לא דיברתי כאן על זה בכלל כי אין לנו מספיק זמן כדי לעסוק גם בנושא הזה, ויכול להיות שאם באמת אתם תבקשו, אני אקדיש שיעור לייב לנושא של הלינקדאין, שזהו כלי מעולה גם לחיפוש עבודה וגם להצגה עצמית. לינקדאין ונטוורקינג הם כלים מעולים, מעולים, מעולים כדי לשמוע על משרות חדשות וכדי להגיע לתפקידים חדשים, ואולי הכלי הנכון ביותר והמשמעותי ביותר הוא הכלי של ההצגה העצמית, אוקיי? לדעת איך ברגע האמת לבוא ולהציג את הכישורים שלכם בצורה הטובה ביותר, בצורה שמושכת את הארגונים ובצורה שמציגה אתכם הכי טוב, כי בעצם אנחנו מדברים על מקום עבודה שאתם תרצו להגיע אליו בשמחה ובהנאה, שאתם לא תשבו בחניון ותגידו למה אני נמצא פה בכלל ולמה אני צריך לעלות ומשעמם לי ואני לא רוצה להיות במקום הזה ואני חייב לעבוד רק בשביל הכסף. אני לא רוצה שאתם תהיו במקום הזה, להפך, אני רוצה שאתם תהיו במקום שאתם שמחים ונהנים בעבודה שלכם ומרגישים שאתם תורמים לארגון, ומצד שני הארגון מעריך את מה שאתם נותנים לו, אוקיי? זאת אומרת שגם הוא מעריך אתכם ורוצה לקדם אתכם ורוצה לתת לכם בונוסים והעלאה בשכר, כי אתם עושים את הדברים שאתם אוהבים לעשות ומעריכים אתכם על הכישורים שלכם, מעריכים אתכם על מה שאתם נותנים, שזה משהו שהוא בא לכם באופן טבעי, באופן כמעט מובן מאליו, אוקיי? אז אם אנחנו מדברים על הקורס של איך למצוא עבודה ב8 שיעורים או פחות, למעשה כל שיעור מוקדש לעולם התוכן לעולם תוכן נפרד, כל שיעור מובנה מהרצאה, סוג של תוכן שאני מעבירה לכם, תוכן מקצועי שמבוסס המון המון על העבודה שלי עם אנשים, אני כבר מדברת על 20 שנות ניסיון, תעשו את החשבון כמה זה יוצא, מאז שסיפרתי לכם שניהלתי מרכזי הערכה בתקופת הצבא, ולמעשה כל שיעור מדבר על מרכיב אחר של עולם העבודה,
ותוך 8 השיעורים האלה יש לכם את כל הכלים ואת כל הידע כדי להגיע למקום עבודה חדש, וכדי להגיע לתפקיד שהוא גם הנכון בשבילכם, וגם הארגון שהוא נכון בשבילכם, שיש לכם את ה-DNA הנכון כדי לעבוד ביחד, למנהלים המתאימים, לעובדים המתאימים, בעצם להגיע למקום שאתם תגידו, וואו, זה המקום בשבילי. אני נהנה פה וטוב לי ואני תורם, ואני מרגיש שהגעתי למקום שהוא איכותי בשבילי. אוקיי? כל הפרטים על הקורס הזה הגיעו ממש ממש בקרוב. אני בונה את התכנים של הקורס ממש ממש בימים אלה, ואני מכניסה לתוכו את ה-case studies ואת הדוגמאות הטובות ביותר והאיכותיות ביותר שיש, כדי שכל אחד ואחד מכם יוכל למצוא את התפקיד שלו במהירות ובקלות. ואני מאמינה שברגע שאנשים נמצאים במקום שנכון בשבילם, הם מתקדמים שם והם מצליחים והם מגיעים שמחים, וזה כמובן משפיע על כל מעגלי החיים, לא רק על מעגל העבודה. אוקיי, אני רוצה כאן לראות את השאלה של ישראל. אני מעוניין למצוא עבודה שהיא בחירה, אגב, אם יש לכם עוד שאלות, אתם מוזמנים לכתוב לי, לשלוח אליי. אני מעוניין למצוא עבודה שהיא בחירה יותר ממה שאני עושה כיום. אני מנהל פרויקטים ומהנדס מערכת בתחום האלקטרוניקה. איזה סוג נטוורקינג אני צריך למצוא, כי אני לא מכיר מישהו בכיר בחברות שהייתי מעוניין לעבוד בהן. אוקיי, אני רוצה להגיב פה על שני היבטים שאתה אמרת בישראל בתגובה שלך. קודם כל, אתה רוצה להגיע לתפקיד בכיר יותר ממה שאתה עושה היום, אוקיי? כדי להגיע לתפקיד בכיר יותר, אתה חייב להבין מה הדרישות ומה הציפיות ממישהו שהוא יותר אם אתה כיום מנהל פרויקטים ומהנדס מערכת, אולי אתה רוצה להיות ראש צוות, אולי אתה רוצה להיות ראש תחום, אני לא יודעת, מהנדס מערכת בתחום האלקטרוניקה. אני אקח למשל את חברות ביטחוניות, שיש לנו שם מנהל פרויקטים ומהנדסי מערכת בעולם האלקטרוניקה, אז אנחנו יכולים לראות שיש פרויקטים שהם גדולים יותר. פרויקטים שהם גדולים יותר, הם דורשים גם כישורים יותר רחבים וגם ניהול של אנשים. אוקיי? אתה חייב להבין מה הציפיות מבן אדם שנמצא בתפקיד הזה. אוקיי? תפקיד שהוא דרגה אחת מעל מה שאתה עושה היום. אוקיי? וזה אגב נכון לכל אחד שהוא מחפש עבודה ורוצה להתקדם לתפקיד בכיר יותר. זה חייבת להיות הבנה של מה הציפיות מבן אדם שנמצא ברמה גבוהה יותר מזאת שאתה נמצא בה, ואתה גם חייב לתת את העדויות לזה. אוקיי? עכשיו אתה אומר, אני לא מכיר אנשים בארגונים שהיית רוצה לעבוד בהם, ואתה אומר, אני לא מכיר מישהו בכיר. אז אני רוצה כאן לגלות סוד קטן. אתה לא חייב להכיר מישהו בכיר. זה נכון שאנשים בכירים יותר נמצאים בדרגות של מקבלי החלטות, אוקיי? אבל אתה לא חייב להכיר מישהו בכיר בארגונים שאתה רוצה להגיע אליהם, ואגב, ישראל זה מעולה שאתה יודע לאיזה ארגונים אתה רוצה להגיע, זה לא חייב להיות מישהו בכיר בדרגה של מנכ"ל או סמנכ"ל, שהוא זה שיבוא ויגייס אותך, זה יבוא וישמע פרטים לגביך, זה גם יכול להיות מישהו שעובד בארגון, ואגב יש לי שלל דוגמאות לזה, שאנשים הגיעו לתפקידים חדשים דרך מישהו מאוד מאוד חדש, מתחיל ג'וניור בארגון, שפשוט העביר את קורות החיים שלהם, או העביר את הפרטים לגביהם לאותה דמות בחירה יותר שמקבלת את ההחלטות. אז אתה לא חייב להכיר את האדם הבכיר. ברגע שאתה יודע לאיזה ארגונים אתה רוצה להגיע, ואתה סימנת על עצמך את הארגונים האלה, אז אתה יכול לנסות להגיע לנטוורק שיחבר אותך לתוך הארגון. ברגע שאני אומרת להגיע לנטוורק, זה יכול להיות מישהו, שוב, שהוא או עובד בארגון, ולא משנה באיזה דרגה או תפקיד הוא, זה יכול להיות מישהו שהוא ספק של הארגון, שהוא לקוח של הארגון, שנמצא בקשרי עבודה עם הארגון,
אוקיי? זה יכול להיות שורה מאוד מאוד גדולה של אנשים שמחוברים לאותו ארגון, ואם אנחנו מדברים על ארגונים גדולים יחסית, אז יש לנו טווח מאוד מאוד גדול של אנשים שיכולים להוביל אותנו לאותו ארגון. אגב, גם בארגונים יותר קטנים, אפרופו אותו עולם המרקום, הם מחוברים לשורה מאוד מאוד גדולה של ארגונים, ותמיד יימצא הבן אדם, או כמעט תמיד יימצא הבן אדם, שיוכל לחבר אותנו, להגיד איזושהי מילה טובה עלינו, על מי אנחנו, על הכישורים שלכם, על ההתאמה שלכם לאותו תפקיד. אז שני דברים. א', טוב שאתה יודע לאיזה ארגונים אתה רוצה להגיע, זה מאוד מאוד חשוב. הדבר השני זה שהנטוורקינג לא חייב להיות נטוורקינג מול אדם בכיר, זה כן צריך להיות מישהו שמקושר לארגון או עובד עם הארגון. אוקיי. שאלות נוספות. אוקיי, אתה עובד בארגון מטריציוני. יש לך ניסיון מטריציוני. אוקיי, בסדר גמור, זה ודאי רלוונטי. חברים, זה היה השידור החי